נון שבס דף פי זין ומד בית בסייעת נשמיה, נראה אימוני פי זין ומד א' דלצת צווה ישירס. נראה לדימית נמח לויקס, פיכה חומים מדרב יויסי. ביידום בעצם גזוק השבס ניתנו תוירה. נור לפי רב יויסי אידוס גיוון זין סיב, לפיכה חומים אידוס ווף סיב. קים די גימורי גייט עובדי מפרי. תושמה. שישי. אידי תוירה שתיית שישי. ווס מיין דל שישי. שישי בחוידש, ווב סיב, ודוס איש שישי בשבס, דוס ויינדה פרטיק, איז גיבאים ווב סיב. איז דה מייסה הזוי וישיטס רבי יויסי, שבס איז זיין סיב, איז קשיה לרבונון, ולפי רבונון איז שבס גיבאים ווב סיב. אין פרדי גימור אונה מרבי יויסי, אי דיברייסי סתה כשיטס רבי יויסי. קים די גימורו איזוק שישי למאי, לגבי ווס איז שישי. רובר אומר לחני יוסו, סידי זקס תתוק ובין מזוג נקיבני בר קסיני. זו זמן מות חוי נגיבין א', עם מות חוי נגיבין למייסה א' סימו דוסי זינטיק, עם מעל צ'וין פרטיק די זקס תתוק פינדיחנויה. דו זוג דרובה רבה אחר בעיין, כבו אומר, למעשוון. דוס מיינט, עד ניש נור, מזאום ניקימן עם בר קסיני, נור זאוכת אבגי גנגם פי רפידים, זינטיק איז בן אבגי פורם פי רפידים. איז דה מייסה קים דויס, אמירום נא מחלויקס, צים איז אבגי פורם פי רפידים זינטיק, אז אוי מירב אחר ביינגב זוגת, צים וירוב זוגת, אז דה מייסה רפידים איז בן אבגי גנגן עם מיתן שבס. וקומיף לגבי שבס דמור, תכסיב, שטיית אינדאי לי גטוירה, משאז אינדאי משטר די גאים די טוירה, בר קסיני, שטיית כאשר ציבחו השם אלוי ככו, וידראי משטר עוד שזו שם הפויל, דר איניהם פי שבס עמול, אביו דראי משטר עמול בפויל שאינם נויסה פי שבס, ואומר אבינו ומרב, כאשר ציבחו במורו, מר סובר, רובה עוד גיאלטן, אז השבס איפקית, אובר התחימין לא איפקית. מאות אונגיזוק טוב שבס, אובר לגבי נתחימין, אובר נישט אונגיזוק. במיילה כנזן, המגיפון שוין עם מית שבס, או מגיגנגן צרפידים, אהבה כפי רפידים. עם הארסובה, אובר רווח עוד גיאלטן, אז התחימין נמי איפקית, מאות אוכת אונגיזוק טוב תחימין, ומיילי שבס עם איניש גיגנגן ואתר פיל 2000 אמו איז זינטיק איז מן גיגנגן זוג די גימורי תושמה אונגילרתי לברייס ניסן שבו יוצא ישראל ממצרים בארבו סור שוחתי פסחיה אידלת ניסן או בן גישוחתן דמקורם פסח איבחמישו סור יוצא תזבוב איז מן הרויס ולו הרב לא כי בחוירס עוד גימור יהיה צוואר שטנן אז צוואר נח זו סמיין כאילו אויר לתזיין דמול סיגבי מקס בחוירס פריידי גימור אלו ערב סל כדעתוך אלו מבו ערב לא כי בחוירס זו סמיין תנח תפרדם אויר לתזבוב ואוי סיוי אם ממשיך דיברייסה חמישי בשבס היו סיגבי דונור שטיק קים די גימורי, אין זוגת, מי די חמיש עשר בניסן, חמישו בשבס, אוי תזבוב ניסן, איז גיוויין דונר שטיק, איז ריש ירחה די איר, איז שבסי, קים טויס שבס, אין וריש ירחה די סיב, את טויס קימן חד בשבס, זה איסטי דוח פינדאים, אז ראש חוידש סיב, איז גיוויין זינטיק, איז קשי לדרבונון, וזי זוג מונטיק. אמפר די גימורו אומלו רבונון, איר דאי שעתה, אין ניש גיוויין ננין צוון סיקטייג, נור אבירי אבירי, סי גיוויין דרי סיקטייג, ומייליס, תקי יו אויזי קימן, אז מונטיק, אי גיוויין ראש חוידש. קים די גימורי פרקטופטם, תושמה דלוי בריאו, איר גאי דברינגן הברייסה מות נשמע בר גיוויין דם איר.
אבי זיימר איברייסה. איברייסה שתיית הזוי. ניסו שבו יוצא ישראל ממצרים, בארבו סור שוחטי בישראל, בחמישו סור יוצא, לו ערב, לא כי בכוי רויס, אני גמור פרייקט, לו ערב סל גדעתוך, אלוהים אם יבו ערב, לו כי בכוי רויס. ואוי סייו עם חמישו בשעה מסויו, אלס, אז הוא יביסי גשתה עליהם פריאט. או בודו שתיית, עטוי ספס. איש לין ניסן. סור צריך גאין דיק ניסן דוס מיין די דרי סיקטי כפי ניסן. ועיר העיר, לי אויז בשבס. כי אם טויס, אז ראש חוידיש עיר, איז אויז יקימן שבס. חוסר עיר. דו שתיית כלור חוסר עיר. עיר יגימן החוסר נני צלון סיקטי. ועיר עשים לי אויז באחוד בשבס. כי אם טויס, אז יגימן ראש חוידיש, באחוד בשבס. קשי לרבונות, וזה היזוג הסגבי מונטיק. אמפר דגימורי אומני רבי יויסי. זוג דגימורי, אומה אף פופה, תושמע. ברינט אנדר ברייס, שתהי טיפוסי גזוי. ואיסי מאילים ואיובוי כל הדז בלעי ישראל, וגוימר בחמישו סויום לחוי לששייני. ואוי סוי היום, שבס סוי. דכסים, איבויקר וריסי מסקבויד השם, איקסים, שיש סיומים, תלכדי. אם מי דחמש עשר בעיר, תזוב עיר, איזו איזיקי משאבס, איז לפי דחש מפיפצן דייק שפייטר, איז ריש ירחה דסים, איז חד בשאב. קשי אלה רבונון, וזה איזוג נעשי מונטיק. אומר לו רבונון, עיר דאי שתה נשגיבן כנן אין צוון סיקטייג, אבירי אברס יגיבן דרה סיקטייג. במייל זתוק שפייטר זה תקי מונטיק. אומר לי רב חביבי מחויזנו אלה רבה שתושמע ואי בחוידש ורישוין בשונו השייניס באחוד לחוידש א' ניסן פיניצווי תהיו אי קם המשקות תונאין מומגילנט עם ברייסי אוי סוי היום דר טוג נוטל עשר עטורס ציין קרוינן ציין נאי זכות פסירת אין א' ניסן דם יו אין גימור הייתו צמא וייר זיין. דאר שזך רישוין למעשה בריישיס, סגבי נזינטיק. צווייטנס רישוין לנסים, פחליקס הבייס וניקורבונס הנסים. דריטנס רישוין לקאינה, עוד גיברתם עוד סבירקס קויאנים. רישוין לקאינה מיינט, הסגבין שמיני למדים, ביז יץ, יגבין בחוי רויס, אם פי יץ, איז גיוויין ארוין הכהן איבונוב, דוס איש מיני למילים, ודוס גיוויין רישן לקהינה. דיפר דזה רישן לאבוידה. דאבוידה סקורבונס אין ציבור, תמידים, איסופים וכדוימה. רישן לירידה סו איש, סרופ הפייר וברני קורבונס. רישן לאחילס קודשים, צייס נדף כבסויך מחיצה. רישן לישקוין שכינה, רישוין לבוא איכס אסוראי דוסמאין ברכס קויאנים, רישוין לאיסי רבו מויס, ואלפים ומות מקריב גיווני נויל מויד, כמשוין נשבדי בו מויס, רישוין לחודושים, הקופונים מגיווי אינציין זכן א' ניס, יצ פירטו איז דיגימוי, אם מי דרי שיירחה דניס דאי שתה, איז גיווין חד בשבס, אוי בין דם יור, איז גיוויין ראש חוידש, איז גיוויין דה צווייטי יור, איז גיוויין חד בשבס, איז דה אישתקה דה פרירדיק יור, דה סמיין דה יופי יציאה סמצרים, איז גיוויין בדלת בשבס. פרוס, אבל לחש מזייר פושט, היורות איזיר דריינדרט פיר איפיפציק תי. דריינדרט איפיפציק איז בעצם זיבינרס, זים כפול פיפציק איז דריינדרט פיפציק. אין היור ידעו שין נין דלת, דריין דוט פיר אין פיפציק, ידעו ההבדל פיור ציור, פיר טייק, אזוי אלטן חכומים. אם במילא, אוי, דה צווי תיור, איז גיוויין זינטיק, אידה פריר דה כיור, איז גיוויין מיטבוך. תתניה אחרים אומרים, אין בין הצרס לצרס, ואין בו ראש השונה לראש השונה, אלו דלת יורים בלבד, ואם אויסו שולו מאיברס, איי.
אוי בזוי, אבלי ריש ירחי דעיר, אוי מטווח, איז גיוויין, א' ניסון, איז ריש ירחי דעיר, גיוויין מעל שבס, ערב שבס, וריש ירחי דסיבו, אי גיוויין שבץ, אי גיוויין שבס קוידש, איז אוי בזוי קשי בין לרבה, אי בין לרבונות, נישקי זינטיק, נישקי מונטיק, גור שבס, אין פרדי גימורי, לרב יויסי שיבו חסי רינובית, נישט עשי גיוויין איך עוד מולי ואיך עוד חוסר, נוסי גיוויין זים חסי רין, בין פסח לפסח, איז גיוויין סך רק לדרי טייק אוגיריק, אוגיריק תפיור ציור, אין אויפסי אוגיריק דרי טייק, שטימטוס מדרב יויסי, אז ריש ירחי אי גיוויין זינטיק, אין לרבונון, אבל לא ידרבונון, מחת מן אחת חסיירים, חס חסיירים, אין דמוס קימטויס, הסידוע ההבדל נוף אין צווי טייק, אין דמוס קימטויס, אז תקה, ראש חוידש יגיבי מונטיק. תושמה, דתניה בסדר אוילום, ניסר שבו יוצי, ישראל ממצרים, בארבוסור שוחתי פסחיהם, בחמישו סור יוצי, ואויסו היום ערב שבס היום. אם מי דה ריש ירחי דה ניסן ערב שבס, איז ריש ירחי דה עיר חד בשבס, וסיבו בטרי בשבס, מונטיק, אז אוי ורבונון, קשי לרב יויסי, אומר רב יויסי, אומני רבונוני. ביז דו איז דף פי זיין, אומת בייז בסייאת נשמיים. Thank you.